Shalom, un art de Avim Shalom, Aval, Shreinu, Ivim, Lo Avim Shalom, Vemat Kifim Otanu, Mi Ezor, Aza, Mi Adarom, Haim Lagiv, Haim Lo Lagiv. Bevadaï Lagiv, Shira Bizu Otsma. Lo Alkol Davar, Yesh la Set le Milchama. Sarah Tguva, proportionnalit. Un art de Yodim, שכאשר מחוקקים חוק צריך הסכמה רחבה גדולה ביותר. ואנחנו עכשיו מתמודדים עם הסוגיה הזאת ביחס לחקיקה. אבל לגבי יציאה למלחמה למוחלט, מלחמה צריכה להיות על דעת כולם. מלחמה בלתי נמנעת. לא ייתכן ש... חלק יחליט שכן, חלק שלא, וכזה יהרגו חס וחלילה חיילים שלנו, וחלק מעם ישראל יאשים את החלק השני, זה בגללכם. זה לא בא בחשבון. חייב להיות שיקול מאוד מאוד מדויק. זה לא פחד, לא, זה שיקול. רציני. צבאנו הוא צה"ל, צבא הגנה לישראל. אנחנו מתגוננים. אנחנו מדברים על המצב האידיאלי הראשון ועל המצב האידיאלי האחרון. אנחנו מדברים על מצבנו עתה. מצבנו עתה הוא צבא הגנה לישראל. שלום.